ב? בבקשה. אמרתם לי בוקר טוב? כן. לא אמרת לי בוקר טוב. אז תגיד לי בוקר טוב. בוקר טוב. אורי, אמרת לי בוקר טוב? כן. לא אמרת לי בוקר טוב. מה אתם אוכלים? תותק וחלב. לא, אוכלים אותה קופים וחלב. רוצים תותק וחלב כדי. מה אתם רוצים לאכול אחרי זה? קינוח. קינוח. איזה קינוח אתם רוצים? קפלקינים. מה? חלווה? לא, שלוק לא, עכשיו בוקר. שלוק לא אוכלים בבוקר. כן. אתה סבא. אבא עכשיו סבא. עכשיו אפשר לאכול חלווה. או? שו? שוקולד. מה אתם רוצים? סבא. אני רוצה סבא אבא. אתה רוצה חלווה? כן. גם רוצה חלווה? לא. אתם יודעים איזה יום היום? אתם יודעים איזה יום היום? לא, איזה יום היום, טליה? איזה יום היום? שבת, קוראים לי. לא, זה שישי. שישי. לא, עושים... אבא, היום שישי. לא, אתמול היום שישי. היום יום שעה? בת. נכון. כל הכבוד. גם צוטי. גם צוטי. אתה תסיים את הקורנפלקס, אני אתן לך את הקינוח. קולי בולי, תאכלי קינוח, תאכלי קורנפלקס. אבא, תעלי התמונה. מה? תעלי התמונה. לראות לך את התמונה? כן. עוד מעט. כשאני אסיים לסריט, אני אראה לך את הסרט, טוב? זה סרט, זה לא תמונה. טוב? תיאבון. תיאבון.